אליהו שמואל, בעל האמרי אש, שרדו את השואה. לא כאן המקום לספר את הסיפור. רבים מחסידיהם המרכזיים לא שרדו. ובאופן מאוד ייחודי הם בחרו בצורה מאוד ברורה להגיע לארץ. כאשר רב אליהו שמואל, שהוא האיש שלנו היום, האיש עם הניגון, רב אליהו שמואל מסביר לחסידיו בתל אביב למה הם בחרו בארץ ולא עברו כמו אדמו"רים בולטים אחרים לארצות הברית. הוא אמר, בכל העולם אדם בגולה, האדם הולך כשלמעשה הארץ מעליו והוא מתחתיה, רק הוא לא יודע את זה. רק בארץ ישראל האדם הולך מעל האדמה. אמנם בדרך כלל האדם שהולך בגולה וראשו הפוך וכל גופו מתחת לאדמה לא יודע את זה, אבל כפה ופעם הקדוש ברוך הוא מזכיר לו את זה ושם אותו באמת מתחת לאדמה באופן גלוי. אני רוצה לצעוד כשהראש למעלה ורגליי על האדמה, ולכן אני מגיע לארץ. והם לא סתם הגיעו לארץ, אלא כפי שאמרתי, הם הגיעו לתל אביב, העיר החילונית, העיר העברית, הם גרו בתל אביב ולא בבני ערב ברק, מקומם של האדמו"רים. לדאבוננו, וזה אולי קצת בעיה של החברה הישראלית, הם לא כל כך התרוממו שם מבחינת חסידים, ועד שהם לא עברו לבני ברק, והיום הם פורחים. הרב אליהו שמואל שלחין המוני ניגונים, כתב הרבה ניגונים שרואים שמדובר בבן אדם שעבר הרבה דברים. קודם כל הוא היה מאוד מעורה בחברה החילונית, והרבה מהניגונים שלו נכתבו הן לחניכי בני עקיבא, כמו אל אדון שאנחנו שרים, אל אדון על כל המעשים, או ניגונים שלו נכתבו לחבר'ה חילוניים כמו אי נאי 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 אי נא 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 נאי אי נאי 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 נאי. והוא גם כתב הרבה שירי תודה להלל, אבל התודה שלו היא מאוד מאוד מיוחדת. וכאן אני אסביר כיצד מתחיל הניגון שאנחנו הולכים לנגן, ניגון שהישיבה נוהגת לשיר אותו לפני ערב שבת, ניגון שהוא לכל הדעות מאוד מרשים ומרומם. הניגון הזה למעשה נכתב בשנת 1900, נגיד את זה בתאריך עברי, תשט"ו, 1955, נכתב למילים חמול על מעשיך לקראת ימים נרים. חמול. הניגון הזה נכתב לחמול, אבל כדרך מוז'יץ, הניגון הוא משהו עצמאי, והוא עובר ממילים למילים, ולמשל המלחין והמבצע החשוב של מוז'יץ, רבי בן ציון שנקר, בתקליטים מוז'יץ חי, סדרת מוז'יץ חי, שם את זה לפתחו לי שערי צדק, אבובם הודיה, פתחו לי. אבל חשוב שנבין עוד איזה מהלך במוז'יץ. בין אם אנחנו אוהבים את הבלגן הזה בין מילים לניגונים, ובין אם אנחנו לא אוהבים, חשוב לדעת שהמסלול של התודה של מוז'יץ הוא בהלל, הוא לא פראי
כמו שאנחנו רגילים היום. אם מישהו מכיר את הניגון השני של יש מייחסים אותו לרבי ישראל עצמו, יש מייחסים אותו לרבי אליהו שמואל שבו אנחנו עוסקים, אולי אנחנו מכירים ניגון עודך שבהלל. דרך אגב, אני אשאיר אותו אחרת ממה שאנחנו שרים, כי אנחנו די הורסים את המנגינה. עודך, כי אני תעני ותהי לי לישועה. שימו לב, א', שהניגון הזה כבר נשמע קצת יותר יפה, גם אם כל הקרפדה שלי שר אותו, ב', אם תשימו לב, זה אדם שהולך אולי עוד בשוק אחרי שקרה לו הנס. הוא לא קופץ, אותך, כי אני איתה, אלא בין התודה האמיתית, האותנטית, שאדם נותן אחרי שבאמת קיבל ישועה והצלה, היא תודה יותר בכיוון הרגישי, יותר בכיוון מינורי. עודך. וכך גם החמול על מעשיך שהפך להיות פתחולי שרי צדק. זה מגינה של אדם שעוד מסוחר ממה שעבר עליו. עכשיו, לניגון הזה יש, כפי שאנחנו מכירים בחסידות, כמה חלקים, או כפי שזה מכונה בבות ושערים. והחלק הראשון, אם נשים לב, הוא חלק מאוד מרכז, לא סתם בחרנו אותו, לעשות אותו לפני השיחה, וגם אני למדתי אותו ממורי ורבי בעבר הרב אדרי, ראש ישיבת הכותל. לא סתם נחזור את זה לפני השיחה. החלק הראשון הוא חלק שמאוד מרגיע ומרכז. איי, נאי, נאי, נאי. אתם יודעים, אנחנו באים אחרי קבלת שבת, אחרי כל הקיפוצים, ומתיישבים ושמים לב שזה עושה איזה אורך חדש, הרבה יותר מינורי, הרבה יותר רגוע, הרבה יותר מכוון. אחר כך החלק השני, זה חלק של התבוננות. נאי, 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 איי, נאי, נאי. אנחנו, זה חלק שהוא קצת חופר ומתבונן. ואז, כמו בכל, כמו לאחר כל התבוננות, שאנחנו מסתכלים על מה שיש ועל מה שחסר, אז יש לנו גם זעקה. תנאי, נאי, נאי. יש את הזעקה, ואחרי הזעקה בא כמובן החלק של הביטחון, של הרגיעה. וזה מבנה שקיים בהרבה ניגוני התמודדות, בהרבה ניגוני התבודדות, בהרבה ניגוני התבוננות, בחב"ד, במוז'יץ, ובעוד חסידויות עמוקות. זה הסיפור של הניגון הזה, ובואו נתחיל אותו. Ah, yeah, yeah, yeah.
יהיה.